שלום לכולם, אנחנו ערב שבת קודש וישב, שבת חנוכה. במוקד פרשת וישב אנחנו קוראים כמובן על סיפור יוסף ואחיו, האירוע הטרגי של מכירת יוסף אל המדיינים, אל הישמעאלים, בסופו של דבר אל המצרים, ואפשר לדון טיפה גם על הנושא שרלוונטי לצערנו לימינו, פדיון שבויים. פדיון שבויים קוראים בגמרא מצווה רבה, מצווה גדולה, יש בה עניין גדול מאוד. הגמרא אומרת ששבי קשה אפילו ממוות, וצריך לעשות מאמצים רבים לפדות שבויים. המשנה במסכת גיטין בדף מ"ה אומרת, אין פודים את השבויים יתר על כדי דמיהם מפני תיקון העולם. שלא לפדות במחיר גבוה מדי, מחיר מופקע, מעבר לשווי של בן אדם או שווי הרגיל, שווי העבודה של בן אדם, לא לפדות יותר משוויו מפני תיקון העולם. הגמרא מתלבטת, מהו תיקון העולם? האם תיקון העולם הוא דוחק הציבור? זאת אומרת, להפיל את הכספים של הפדיון על הציבור, אם הסכום יהיה מאוד מאוד גבוה, הציבור, הקהילה, צריך לשלם. או דילמה, משום דלא לגרב עודפי, או שמא התקנה שלא לפדות יותר מכדי דמיהם, הוא משום התמריץ, אם המחיר יהיה גבוה, זה יתמרץ את החוטפים, את המחבלים. הגמרא במסכת גיטין לא פושטת את הספק הזה. ובאמת מתלבטת, נשארת בספק. הראשונים הביאו הבדל, נפקא מינה בין השני הצדדים. אם נניח אדם רוצה לפדות באופן פרטי את אותו שבוי, אדם שיש לו הרבה כסף, רוצה לפדות בעצמו. מצד אחד הוא לא יפיל את הדוחק על הציבור, כי הוא איזה אדם פרטי שמוכן לשלם. מצד שני, זה העניין לעורר את הרצון של החטיפות ושל השובים, הרי הדבר הזה מעודד את השבויים, כי הם מקבלים עכשיו הרבה כסף. אז זה נפקא מינה, עוד פעם, שהגמרא פה בגיטין לא הכריע בין הטעמים. הראשונים, תוספות, הרמב״ם ואחרים, העלו מספר שאלות, שמגמרות אחרות, מסכת כתובות ומקומות אחרים, רואים שיש פדיון מעל הסכום. הגמרא אומר, הברייתא אומרת, שאדם עבור אשתו פודה אותה נשבית, פודה אותה אפילו פי עשר מדמיה של אותה אישה. הבעל את אשתו. למה? למה אין את התקנה של תיקון העולם? גם זה יכול הרי לתמרץ חטיפות או להפיל את התוחק לציבור. אז עונה התוספות, שאני אשתו דאבי כגופו יותר מביתו, ועל עצמו לא תקנו כל אשר ייתן לו בעד נפשו. את אומר התוספות חידוש, והרבה ראשונים מצטטים את זה, שאדם עבור עצמו, לפדות את עצמו, יכול לשלם כל סכום שהוא. ואפילו זה לא רלוונטי, בין אם זה יעודד את החוטפים או לא יעודד, כי האדם רוצה לצאת מהצרה של עצמו. ואשתו כגופו בהקשר הזה. זאת אומרת, גם אדם, בעל פודה את אשתו, אפילו עוד פי עשר בדמיה, לדבר הזה אין מגבלה כלל ועיקר. זו הנקודה הראשונה של דין חריג בהקשר של פדיון ללא גבול, אדם על עצמו או איש על אשתו כי אשתו כגופו. זה אחד. התוספות מביא עוד שאלה. בעניין הזה, שבמסכת גיטין, בגדות החורבן, שם מבואר שרבי יהושע בן חנניה פדה לאיזה תינוק, איזה ילד קטן מהשבי, בממון הרבה, מה אומרת שם ממון אסטרונומי, כי הוא זיהה שאותו ילד יהיה תלמיד חכם, הוא ראה שהוא מאוד מפולפל, אבל הוא פדה אותו במחיר מאוד גבוה. איך הוא עשה את הפדיון הזה עבור אותו תינוק? תוספות אומר, פה כמה לא תעזור התשובה הקודמת, כי זה לא אדם על עצמו וזה לא איש ואשתו, זה אדם, זה רבי יהושע על אותו תינוק, שהוא לא קשור אליו. עונה התוספות, לפי שהיה מופלג בחוכמה, מעניין מאוד, זיהה בו איזשהו פוטנציאל אדיר, איזשהו משהו מאוד מאוד מיוחד, ועליו לא חלה התקנה. ככה מתאר התוספות שיכול לפדות את אותו ילד אפילו יותר מדמיו. הנה מי? שעת חורבן הבית לא שייך לו להיגרבו. חידוש מעניין של התוספות, שכיוון שבסיפור מסופר בעת חורבן הבית, לא שייך החשש של לתמרץ את החוטפים. זה יביא תמריץ לחוטפים. מדוע? כי גם ככה זה שעת חורבן, גם ככה זה שעת צרה, גם ככה האויבים מתנכלים לנו. אז זה כבר לא משנה, ולכן אפשר לפדות יותר מדמם. במקום אחר אומר תוספות תירוץ שלישי, ובו הוא נחלק עם הרמב"ן, אומר התוספות, שם מדובר כשיש סכנת נפשות ממש על אותו שבוי. כשיש על השבוי סכנת נפשות מרחפת עליו, אין הגבלה לפדיון ולממון שמשקיעים בו. ההגבלות ניתנו לשבי, נקרא לזה, שאין בו סכנת נפשות גדולה. אבל לשבי סכנת נפשות גדולה, אין לו שום
הגבלה. הרמב"ן חלק על תוספות, ומה פתאום? כל שבי יש בו בעצם אלמנט של עלול להוביל לנפשות. אבל זה הגמרא אומרת, שבי קשה ממוות בהקשר הזה. ולכן הרמב"ן לא מקבל את התירוץ הזה, וסובר שגם כשיש סכנת נפשות לאותו שבוי או חטוף, יש את ההגבלה של קטעי דמיהם, עוד פעם, בכל שהתירוצים הקודמים, יכול להסכים שאיש ואישתה שונים, כי זה אותו יחידה, או אולי אדם שהוא מאוד מופלג בחוכמה, או ברגע שאין לו סיכון, כי גם ככה זה עת מלחמה, אז לא שייך לחשש. הדיון הזה כמובן גם התקדם עם השנים, גם כאשר עלה דיון במבצע אנטבה, במבצע שחרור החטופים, וחלק גם פה הפוסקים עלו את הסברות הללו, שברגע שיש סכנת נפשות, אין לזה גבול, אין לזה דברים אחרים, יש בזה גם השלכות נוספות. אבל צריך להגיד ביושר שיש איזשהו הבדל שהפוסקים המאוחרים כתבו בין הדיון של המשנה והגמרא מסכת גיטין בכתובות לבין הדיונים שהיו באנטבה וגם הדיון שלנו עכשיו בעזה. הדיון שם הייתה על קהילה שבאים אנשים רעים החוטפים ורוצים לקחת ממון מהקהילה. וכמה צריך להשקיע ממונית בעניין הזה. פה העסקאות שבשנים האחרונות יש לנו זה עסקאות של החלפות של שבויים, זה תמורת זה. השאלה האם גם פה שייך בהחלפות שלא קשורות לכסף איזושהי הגבלה של כדי דמה, האם נאמר שבוי רק תמורת שבוי אחד ולא תמורת שני שבויים וכן הלאה. אז אמר לנו רבי אשר וייס גם בתשובות וגם בבעל פה, אמר שהדיון שלנו היום לא רלוונטי לדיון באמת של המשנה, והדיון הזה נתון למערכות הביטחון ולממשלה, והם צריכים לשקול את ה... כמה זה נותן רוח גבית לטרור, וכמה זה לא, וכמה זה מוריד את מורל העם, וכמה העם, כמה ייפגעו, לא ייפגעו, כל התחשיבים הללו נתונים באמת לשיקולים הביטחוניים, והם צריכים לעשות את השיקולים שלהם, והם לא כבולים לדברי המשנה פה שכדי דמיהם בדווקא, כי פה בכלל מערכת היחסים היא אחרת, אין פה עניינים המוניים, אלא עניינים ביטחוניים. אז אנחנו באמת נסיים בתפילה, בשבת וישב, שבת חנוכה, להשבת, החטופים וכל חיילינו לגבולנו בעזרת השם, כפי שראינו ניסים בימים ההם, בעזרת השם נראה גם בזמן הזה שבת שלום.